אני איתה עם לני, חמוד שלי. נעים לי, זה נחמד. חמוד שלי, אבל נשק אותך, מה זה שם בחוץ? מה שם בחוץ? עזוב את זה, נשיקה. אוי, נחמד. שלא יסתכלו עלינו יותר מדי מתוק שלי, בוא תן לי נשיקה, אני רוצה שנשכב, בוא נשכב, בוא חמוד שלי. אוי, קצת עייף אבל. לא נורא, אני אעשה הכל, אל תדאג. לא, אבל כואב לי אוי, הראש. שקט, לא, זוזי, אל כואב לי תפריע, הראש. שקט, תביא נשיקה עוד, נשיקה. תנו לי נשיקה. כואב לי השן. לא, יש לי שם דלקת חניכיים. אמרתי לך די, אמרתי לך די עם התירוצים. אין, אפילו המצלמה זה לא תירוץ, נשיקה. אל תחצי עליי. בואי רק נתחבק. בואי אני אעשה לך קיצי. טוב, נו הנה, אני אנוח קצת איתך. עבדתי עליך. די, תנוח רגע. אני לעבוד על הפוסט-דוקטורט שלי למחר. אתה רגוע? כי אני באה עוד פעם, מוכן?